קדימה באר שבע, לא מורידים את הקצב עד סוף המשחק.
מספר 21 גבולות עדן ג'רג'ר שבילי, שתי דקות. Thank you.
פסח זמן, מועדון כדורגל באר שבע. Oh, yeah.
שתי דקות אלדר שיקלושי, שתי דקות מידן פרוטור. כרטיס אדום מספר 32, באר שבע, אלדר שיקלושי. היידה דוקטור רוברט גריסמן!
דקות. Yeah.
כרטיס הדואר מספר 77 על עובר שמש. Yeah.
פסק זמן חולון. שתהיה שבת שלום ונסיעה טובה לכולם.